לילה טוב, זה משדר מיוחד של חדשות הלילה עם אורחים ואורחת. עוד קצת פחות מ-45 דקות ישראל תיכנס לסגר מלא מלא, כלומר הפעם כולל אכיפה ובתקווה רבה גם אפקטיביות בעצירת התפשטות הנגיף שלא עוצרת. מיד נדבר על זה עם אורחנו, מנהל מחלקות הקורונה בבית החולים הדסה, פרופסור דרום מבורך, שלום, וגם הבת על החברה החרדית איתך, אפרת שורקון מארגון נבחרות. עוד כאן איתי באולפן הלילה, מיכי שטיין, כתבנו המדיני, ומשה שטיינמץ, כתב המשטרה כאן, שלום לכם. בשטח, דניאל אלעזר בתל אביב, איתי שיקמן באשקלון. איתי, בוא נתחיל איתך בתמונת מצב קצרה, איך זה נראה בחוץ עכשיו? כן, לילה טוב, וערפילי כאן מאשקלון רומי. אנחנו רואים כאן את המחסום הזה שמאחורי, אני קצת הזו שתוכלו לראות. זו היציאה, אחת מהיציאות מהעיר אשקלון, מחסום של תחנת המשטרה המקומית כאן. וזה בעצם מה שאנחנו צפויים לראות בשילוב של אכיפה של המחוזות לצד אכיפה של משטרת התנועה הארצית. אני יכול לומר לך שמחסומים של ניידת, של אגף התנועה וניידות של אגף התנועה הארצי ייפרסו החל ממחר ב-6 בבוקר. בינתיים את יכולה לראות תמונות כמו שאנחנו רואים פה, יש בעוד מחוזות. אנחנו גם יכולים לשמוע את הרכבים כאן מצפצפים, יש אנשים שממהרים להגיע הביתה לפני הסגר. אבל בואי נודה על האמת, רומי, מהבחינה שלנו, אנחנו עדיין יש הנחיות וכל מיני הגבלות על אנשים. הנה, אנחנו יכולים לתת פה דוגמה, מקודם עבר כאן רכב עם אדם תושב תל אביב שנתן איזשהו טיעון שהוא בא לבקר חבר כאן באשקלון. הוא כמובן קיבל דוח במקום, כי יש כבר הגבלות שקיימות, אבל החל מחצות אנחנו נראה אכיפה הרבה יותר משמעותית, ובכלל בימים הקרובים אנחנו נראה מחסומים גם בתוך הערים, מחסומים מדלגים, וגם 25 מחסומים בדרכים הבין עירוניות. ואנחנו נשאיר אותך ברומי עם תמונת המצב הזו כאן באשקלון, נשוב ונדווח בהמשך המשדר. כן, בינתיים כשאתה מדבר על המסך מופיעות ההנחיות החדשות, תזכיר לי מה הדוח על אם תופסים אותך באמת מגיע לאשקלון כשאתה תושב תל אביב? ראית את זה? אז אדם שיצא מהבית, אז אדם שיצא מהבית שלא צריך, אם אני לא טועה, זה 500 או 1,000 שקלים, זה לא הכנס של ה-5,000 שקלים, אם אני לא טועה, אבל זה עדיין סכום משמעותי שאדם מקבל כשהוא יוצא מהבית שלו לצורך. נאמר, זה כבר היה בתוקף עד עכשיו, אבל עכשיו, החל מחצות, אנחנו נראה אכיפה הרבה הרבה יותר נוקשה של המשטרה. תודה רבה, איתי. כמובן שנחזור אליך בהמשך. אחרי כמעט שנה של חיים בצל קורונה, כבר צברנו פזם סגרים, אז לפני בואה של הגרסה השנייה של הסגר השלישי, רשמית, הנה תקציר הפרקים הקודמים, הדומים, כרוניקה של סגר ידוע מראש. שלב נוסף בניסיון של ישראל להתמודד עם התפשטות הנגיף קורונה, נכנס הערב לתוקף, הסגר כמעט מלא. חייבים להישאר בבית. נשארים בבתים, נשארים בחיים. נחליט הערב בממשלה על הטלת סגר כללי ברחבי המדינה. פסח לא יהיה פורים. בהחלט יכול להיות עוד גל. אני חושש מגל נוסף, בעיקר בחורף. מחר, אחרי כמעט 3 חודשים של המתנה, יפתחו המסעדות, הברים ובתי הקפה. הממשלה מאשרת את פתיחת המסעדות, הפאבים, הברים, לשתות כוס קפה, לשתות גם בירה. אז קודם כל תעשו חיים. יש איזושהי הערכה מבוססת לדעתי שהנפילות הגדולות עוד לפנינו. כשהפסיקו לדבר על סגר על כל מדינת ישראל, כשרובה ירוקה, והתחילו לדבר על סגר על אזורים מסוימים. אבל אני כבר אומר לכם, אני לא אטיל סגר סתם על אזרחי ישראל. פעם השנייה בחצי שנה ניכנס שוב לסגר כללי מלא שימשך לפחות שבועיים. אני המלצתי המלצה להידוק הסגר ולא לסגור את כל המדינה. זה קריסה כלכלית. אין פה משהו אחר. מה, אני הולך לגנוב? אני מאיפה להביא כסף. 5 בערב נכנסנו לסגר בפעם השלישית. תראו איך נראו כבישי ישראל הערב. אנשים הולכים לעבודה ואנשים הולכים ללימודים. אז אין פה סגר. סוגרים. למספר שבועות, מי יודע מתי נפתח שוב. אחרי שבוע וחצי של סגר, הממשלה החליטה היום, יש סגר. אבל הפעם סגר אמיתי, לא בכאילו. בואו נעשה מאמץ אחרון יחד.
נעשה סגר הדוק ומיידי, יחד עם המשך מבצע החיסונים הענק. משה שטיינמץ, כתבנו לענייני משטרה כאן איתי באולפן. אתה זוכר את גובה הכנס עכשיו למי שמפר את ההנחיות, כן? התקלתי איתי את ההנחיות. אנחנו, יש מנעד רחב של כנסות, מ-500 עד 5,000 שקלים, אבל העבירות, רוב הדוחות שהמשטרה נותנת, שזה על הפרת מגבלת הקילומטר, 500 שקלים זה גובה הכנס, מפרי בידוד, חולים מאומתים שנתפסים בחוץ, זה 5,000 שקלים, באמצע יש מנעד רחב של כנסות, בעיקר לעסקים ולמקומות ציבוריים שנפתחים, אז זה מאוד תלוי, יש גם כל מיני סעיפים, נגיד, אם לא שמת מתקן דיגיטלי שסופר את כמות האנשים בקניון, יש על זה כנס שאותו אני לא זוכר. טוב, זה בסדר, הקניון סגור, זה מה שיקרה לפחות בשבועיים הקרובים. כמה שוטרים עכשיו ושוטרות פרוסים ברחבי הארץ? אז ככה, מעבר לסדרי הכוחות הרגילים של המשטרה בכל יום ברחובות, המשטרה מוסיפה עוד 5,000 שוטרים, זאת אומרת, תוסיף, החל מעוד שעה, לא יודע אם הלילה נראה את כל 5,000 ברחובות, אבל זה סדר הגודל. עכשיו תראי, המשטרה ממקדת מאמצים בכמה דברים, כשהמסגרת, הגישה הכללית שלה, מאז שהתחיל הסגר השלישי לפני שבועיים, זה לאכוף בעיקר התקהלויות, מתוך הבנה שהתקהלויות אין זרזי התחלואה, וזה הרבה יותר מסוכן מאשר בן אדם שנסע אפילו לבקר את הסבתא הזקנה שלו, הוא מסכן כן. רק אותה, התקהלויות הם מפיצי מחלה. עכשיו נאמר שלמשטרה קל לחוף את מגבלת הקילומטר, כי מציבים מחסום ועוברים בו מאות אנשים בשעה לפעמים, וקל לך לתפוס, זה הרבה יותר קל אפילו מלאכוף עסקים שפתוחים. השאלה מה קורה בתוך הבתים? בניגוד לתקנות. והפעם זה תחת האחריות המלאה של, הוא עדיין ממלא מקום מפכ"ל נחשב רשמית, קובי שבתאי? כן, יש לנו באמת חידוש, קובי שבתאי החל מיום ראשון השבוע, הוא ממלא מקום המפכ"ל, אבל הערב גנץ מודיע שהוא מוכן להעלות את מינויו כמפכ"ל קבוע, לממשלה, בואי נראה מתי תתכנס הממשלה, השר אוחנה מבחינתו מתכוון להביא את זה לממשלה בהקדם האפשרי אחרי האישור של גנץ, הרי הממשלה הזאת פריטטית וצריך את אישורו של גנץ כדי לעלות, ואז קובי שבתאי גם ימונה למפכ"ל קבוע וגם יקבל דרגה. במילה נאמר שהעיכוב הזה של גנץ הוא קצת תמוע, כי בסופו של דבר זה אינטרס בטח של המצביעים שלו, שהמפכ"ל שנבחר יהיה מפכ"ל קבוע, כי ממלא מקום מפכ"ל הוא בידיים של הפוליטיקאים, ירצו יעריכו את כהונתו, ירצו ייתנו לו את הקביעות, אבל בסופו של דבר הוא בידיהם, ברגע שהוא ממונה למפכ"ל קבוע, הוא עצמאי לחלוטין. תודה, משה. ראש הממשלה נתן היום מועד יציאה, לא רק מהסגר, אלא גם מהמצב הקיומי, אליו נכנסנו לפני 10 חודשים. המטרה, פסח. או, אם תתעקשו, אפשר גם לנסח עד הבחירות. ההסכם שהבאתי עם פייזר מאפשר לנו לחסן את כל אזרחי ישראל מעל גיל 16 עד סוף מרץ, ואולי אף לפני כן. בליל הסדר הקרוב, אם לא יהיו הפתעות, נוכל בעזרת השם להסב סביב שולחן החג, וכשנשאל מה נשתנה הלילה הזה, התשובה תהיה, הכל השתנה. כן, כי בינתיים נראה שאנחנו באמת כל הזמן חוזרים על עצמנו. מיכאי שטיין, כתבנו מדהים, מה עוד חידש לנו נתניהו בנאום הזה הלילה? הכותרת המרכזית, צריך לומר, בדברים שאמר ראש הממשלה על ההסכם, אותו הסכם עם פייזר, שאנחנו ידענו שבערך עד אפריל הכוונה היא בסופו של דבר שתהיה כמות משלוחים שכמות משמעותית מאזרחי ישראל יוכלו להתחסן. אבל הכותרת היא שבעצם אנחנו, ישראל, חששה מאוד שיהיה לה בור. כלומר, החל מהשבוע הבא, כשיתחילו לחסן את המנה השנייה, יהיה בור של 3 שבועות, אולי חודש, עד שיוכלו להתחיל לחסן מחדש קבוצות נוספות במנה הראשונה, וזה בעצם הכותרת המרכזית של הדברים של נתניהו הערב, שכבר בשבוע הבא בעצם יגיעו מטוסים נוספים, חיסונים של חברת פייזר, שיאפשרו גם החל מהשבוע הבא להמשיך במקביל את מבצע החיסונים, מקביל לאותם אנשים שיחלו כבר לקבל החל ממוצאי שבת, ראש הממשלה נתניהו ושר הבריאות אדלשטיין יהיו הראשונים, לקבל את המנה השנייה, אנשים יוכלו להמשיך ולקבל את המנה הראשונה, וכמו שאמר נתניהו, היעד הוא בסופו של דבר שעד סוף מרץ, נזכיר, בחירות, בעצם כל האזרחים בישראל מעל גיל 16 יוכלו להתחסן,
אף אחד לא חייב להתחסן, כן. אבל המטרה היא שכל מי שירצה יוכל להתחסן. והדבר אחד שהיה חסר בישיבה הזאת, והוא מה מדדי היציאה מהסגר הזה, עוד לפני שנסתכל קדימה למרץ, זה משהו שכבר לא נאמר יותר ולא ניתן, ובעניין הזה אני רוצה לצרף לדיון שלנו אותך, פרופסור דרום מבורך ממחלקות הקורונה בהדסה. ספר לנו מאיפה אתה מגיע, מה קורה שם עכשיו? יש לזה כמה רמות, אני אפילו אתחיל בתמונה של 17:00 בהדסה, אני מסתובב ופוגש שני רופאים בכירים מטיפול נמרץ, שכל היום התרוצצו להעביר חולים מהטיפול נמרץ הרגיל למקומות אחרים, על מנת לפנות עוד מחלקה של טיפול נמרץ שאנחנו צריכים אותה עכשיו לקורונה, בגלל הלחץ הגובר. חולים, יש לנו לחץ לא קטן, חלקם במצב יותר קשה, ולא תמיד יכולנו להעביר אותם לטיפול נמרץ כמו שרצינו, אז עכשיו פתחנו עוד מחלקה. יש כל מיני סיפורים אישיים, הבדידות תמיד קיימת במחלקות האלה, זה לא קל לחולים, אבל למרות שאנחנו מאפשרים הרבה מגע עם המשפחות, ככל האפשר, יש לפעמים מקרים מסובכים, יש לפעמים מקרים פשוטים, אבל כל הזמן יש התרחשות. עכשיו תורן אצלי במחלקה רופא עיניים, כיוון שהרופאי פנימית וטיפול נמרץ הם לא מספיקים למלא את כל התורים של התורנויות, אז הרופא עיניים עוזרים, הכירורגים עוזרים, אז צריך להבין, זה באמת, לא מרגישים את זה בחוץ, אבל שם זה כמו מלחמה, זה בעצם הערכות מאוד אינטנסיבית של כל האגף והמחלקות לטיפול נמרץ. הכניסה לסגרים הקודמים, בתשרי, בפסח, עוד לפני, הכותרת הייתה כדי שלא נביא לקריסה של נכון. מערכת הבריאות. מה שאתה מתאר עכשיו נשמע קטסטרופה עדיין. כן, תראי, בסגר הראשון הלכו לסגר מהר מדי, כי בוא נגיד, עוד לא הכירו את המטריה, וזה בסדר, אני חושב. הלכו, אני חושב שהיו כ-600 מאומתים ליום. שהיום זה מספר של יציאה, חלומי של יציאה מסגר. כן. בשני הלכו מאוחר מדי, כשהגענו ל-10,000, וזה כבר היו לנו 165 מאושפזים ביום, שזה בהחלט הביא, זה לא, אנחנו אף פעם לא היינו ממש בקריסה, אבל אני קורא לזה לפעמים טיפול תת מיטבי. לאו דווקא לחולי קורונה, לפעמים לחולים שהם לא קורונה, מופיע טיפול תת מיטבי. והאספקט השני, זה שמעבר לקריסה או לא קריסה, ככל שיש יותר חולים, יש יותר אנשים שימותו, ויש יותר אנשים שיחלו, ולפעמים גם לטווח קצת ארוך. אז אולי אני אדייק את השאלה, לכמה זמן אפשר להחזיק במצב שאתה מתאר עם רופא עיניים שנשאר תורן במחלקת קורונה, אם המספרים לא יורדים? כלומר, הסגר הזה חייב להיות אפקטיבי, אין זמן באמת לחכות עד מרץ. נכון, אין לנו זמן לחכות לחיסון, ולכן יש את הסגר, ואנחנו תומכים בסגר, ואני חושב שמשרד הבריאות כבר חודש מתריע שזה מה שצריך לעשות. יחד עם זאת, כאן יש אלמנט חדש, וזה החיסון. החיסון נותן אופק. הרופאים והצוות הסיעודי עייפים. הם תשושים, זה 10 חודשים של מאמץ עם כמה הפוגות קטנות, אבל החיסון פתאום נתן אופק חדש, וכולם אומרים, אין לי כוח יותר, אבל הנה, החיסון הגיע. עוד שנייה נבדוק כן. מה קורה עכשיו בשטח, אבל עוד שאלה אחת שמעניינת כן. אותי, התחלנו לדבר בשבועות האחרונים גם על התופעות של המחלימים, כן. על הצורך בפתיחת מרפאות מיוחדות עבור נכון. המחלימים, שגם הם ממשיכים לסבול מתסבינים שונים נכון. ומשונים. שתף אותנו, מה אתה יודע מהבחינה הזאת בירושלים? אז יש בכלל בעולם פחות משנה מעקב על מחלימים. אפילו סין, זה התחיל בסוף דצמבר. אז אין לנו... הווריאנטים, אגב, של הווירוס, זה בטח עוד מוקדם לבדוק, כן, נכון. והיה ברור שהם נכון. התפתחו בחודשים נכון. האלה. אבל במעקב של חצי שנה, בוא נגיד ככה, אז יש אנשים, רוב האנשים עוברים את זה טוב, וצריך להגיד את זה כדי שאנשים גם יתעודדו, אבל יש אנשים שמפתחים מחלה קשה, וכאן זה מתפצל לאנשים עם החלמה ארוכה, שזה דבר אחד, ויש אנשים שיש להם החלמה קצרה, אבל אחר כך יש להם כל מיני תופעות שנמשכות, מעייפות ועד כאבים ועד דברים אחרים. יש גם כמה מקרים נדירים של מחלות, תסמונות אינפלמטוריות קשות ביותר,
אבל זה מאוד נדיר. כלומר, אין עוד מסה רצינית שמשפיעה על התפקוד הארגוני של מחלקות הקורונה או בתי החולים בעקבות זרם המחלימים. אנחנו משם עוד רחוקים. מאוד רחוקים, אבל צריך מרפאות וצריך לעקוב אחרי האנשים האלה, בהחלט. פרופסור מבורך, תישאר איתנו בבקשה. בואו נבדוק מה קורה בתל אביב עכשיו. דניאל אלעזר נמצא אולי בססמוגרף של הסגרים, מבחינה ויזואלית לפחות. אני מנסה לפענח מה קורה מאחוריך. מדד כיכר דיזיגוף בתל אביב לריסון ציבורי, חמישי בלילה. דניאל, בוא תעזור לי איך זה בהשוואה לסגרים קודמים. יש לנו בכל זאת עוד 28 דקות עד הכניסה הרשמית לתוקף. כן, רומי, אז שהתמונות כרגע לא יטו אותך, כי ממש עד לפני כמה דקות אני התכוונתי לדווח לך שתראי איזו כיכר רמוסה יש כאן, אולי כ-100 צעירים שיושבים, שותים, נהנים בלי שום אכיפה, אבל אז כנראה שהמשטרה ראתה אותנו, ואז הם פשוט הגיעו לכאן וקרזו, ופשוט כולם, כמו שאת יכולה לראות, התפזרו, והכיכר די ריקה כרגע. המשטרה כנראה לא רצו לאפשר לצעירים שהכיכר תיראה עמוסה שעה, כמו שאת אומרת, לפני הסגר השלישי. ובאמת צריך לראות איך כאן, איך יגיבו גם מבחינת האכיפה, לא רק למרית עין, אולי כמו שקרה עכשיו. אני יכול לומר לך, למשל, מנתונים שהגיעו אליי מעיריית תל אביב, כדי להראות על החוסר אכיפה בשבוע האחרון מכניסת הסגר השלישי לתוקף. ניתנו לעסקים רק 80 כנסות בלבד, רק 10 עזרות למסעדות שנתנו טייקווי. ראינו כמה זה מתאפשר כמעט בכל מקום, לא היה צריך לחפש באמת מסעדות. העירייה, כמו צריך להגיד, כמו הרבה רשויות אחרות, פשוט לימה עין, גם בניסיון אולי להקל על העסקים, לא אכפה את זה. עכשיו צריך לראות האם החל ממחר ובטח גם בשבוע הקרוב תהיה כאן אכיפה יותר אדוקה, כי כל מי שדיברנו איתו וגם היה כאן בכיכר לפני זמן קצר אמר שמה שהיה בשבוע האחרון לא היה סגר. מרגישים כן באווירה, גם בגלל שמדברים על זה, שכבר יש כאן משהו שהולך להיות יותר מודק. אומרים גם שהם יקפידו יותר על ההנחיות, גם צעירים, גם מבוגרים. צריך לראות איך זה עומד במבחן התוצאה. באופן כללי, אבל בתל אביב, בשעת לילה, גם עכשיו, גם לא בכיכר דיזינגוף, העיר די שוממת, די שקטה. באמת כמה אולי מקומות בודדים שמבצעים משלוחים, כמה מסעדות, אבל חוץ מזה ועסקים חיוניים, אין כאן כמעט תנועה, לפחות בשעות הערב. ככל הנראה ממחר ובטח בשבוע הבא, המצב הזה רק ילך ויגבר, ואנחנו נראה את תל אביב שוב חוזרת להיות עיר רפאים, בטח בזמן הקרוב. אוקיי, תודה רבה דניאל, בינתיים. בחזרה על הדברים שאמר ראש הממשלה הערב, בוא נראה. אני קורא לכולם לשמור על כללי הסגר, כל המגזרים, בלי יוצא מן הכלל. אנחנו נדאג זה לזה, נקפיד על הכללים, כי הקורונה לא מבדילה בינינו, ואסור לנו להבדיל אחד מן השני. אז מה באמת קורה בכל המגזרים, כפי שהגדיר אותם נתניהו, או לפחות באחד מהם, שם התחלואה וההדבקה גבוהים במיוחד גם בגל הזה השלישי? שלום לאפרת שוקרון, פעילה חברתית חרדית, חברה בתנועת נבחרות, לייצוג נשי חרדי. איך נראית החברה החרדית הלילה בהכנות לקראת סגר שימשך מינימום שבועיים? אני אגיד לך, הבדיחה במגזר אומרת שאם הסגר הראשון היה מדאורייתא, הסגר השני היה מדרבנן, והסגר השלישי היה מנהג. תמיד טוב להתחיל בבדיחה, אבל אני לא בטוחה שהסוף שלה יהיה כל כך מוצלח. אז זהו, עכשיו יש לנו את הסגר הרביעי, ולדעתי זה לגמרי לגמרי תלוי איך יאכפו אותו. כי אם אנחנו נראה אכיפה שווה בכל הארץ, אז באמת אני מאמינה שגם המגזר החרדי יהיה מאוד מאוד ממושמע. מה, זה צריך איזשהו מקרה מכונן היום, מחר, כדי שבאמת לא, זה יישאר? לא קבעו חתונות, ביטלו, צמצמו? זהו. שאני לא יכולה להגיד לך אם ביטלו חתונות, כי okay. אין לי מידע לגבי זה, אבל זה מאוד מאוד תלוי מה אנחנו נראה עכשיו. אם אנחנו נראה נוכחות משטרתית ודברים שירתיעו בעצם, אז כן תהיה הקפדה יותר גבוהה. אני יכולה להגיד לך שבסגרים הקודמים הייתה הרבה פעמים מאוד מאוד התחושה שכביכול מתנכלים למגזר החרדי. לא יודעים אם זה נכון או לא נכון, אבל זאת הייתה התחושה בתוך המגזר, וזה גרם לחוסר אמון. Mm-hmm. וזה מאוד מאוד קשה לאכוף בצורה כזו.
משה, הייתה איזושהי הפקת לקחים, משהו שברמה המבצעית אמור להיראות אחרת? קודם כל, בואי נאמר ככה, האמירה שהמשטרה חדה וברורה, היא אינה מתכוונת לאכוף במגזר החרדי יותר ממה שנאכף עד עכשיו. זאת אומרת, לא נראה פה איזשהו... אז לא ממש. לא נראה איזשהו ריכוז מאמץ. כן, תהיה אכיפה, יהיו מחסומים, יהיה זה, לא נראה שוטרים בבתי ספר, וכבר הערב שמענו על פלגים מסוימים במגזר החרדי שמתכוונים לפתוח. כן, עקיבא וייס יעדכן שמנהיג הפלג הירושלמי הכריע, אמר למנהלי המוסדות, בנים כרגיל, בנות בלי לימודים. נכון. לא רק בתי ספר, במשטרה אומרים, אנחנו גם לא נפזר מתפללים מתוך בתי כנסת, ואני מזכיר לך, בבתי כנסת לכאורה אמורים להיות סגורים, כי מותר להתקהל בתוך מבנה רק 5 אנשים. כמובן שמבחינת ההלכה, אפילו אני יודע להגיד, עדיף להתפלל 10 בחוץ במניין מאשר 5 בפנים. אני כן חייב להגיד לך משהו, אני לא כתב לענייני חרדים, אבל פתחתי הבוקר עיתון המבשר, עיתון חרדי די פופולרי, וחיפשתי בו ידיעה על הסגר. בכל העיתונים, הכותרות הראשיות היום, היו סגר שלישי וכולי וכולי. בעיתון המבשר הייתה ידיעה אחת, בעיתון שלם, ידיעה אחת על הסגר השלישי, באיזשהו עמוד פנימי, שהכותרת שלה הייתה טיסות לחול מעכשיו, רק באישור של ועדת חריגים. אז אפשר להאשים את המשטרה, אפשר להאשים את מי שרוצים. בסוף, כשעיתון מוביל, בכלל לא מדווח שיש סגר, איך אנחנו מצפים? אני לוקח את זה מהמגזר החרדי למקום של כל האוכלוסייה. בסוף המשטרה מותחת עוד ועוד את הכלים שלה כדי לאכוף. בסוף זה לא רק בידיים של המשטרה. אני רוצה להזכיר משהו שאמר ממלא מקום המפכ"ל הקודם. כשבתחילת חודש נובמבר, נדמה לי, דנו בממשלה על סגר לילי, או נובמבר או דצמבר, סליחה, לא זוכר. דנו בממשלה על סגר לילי. אמר מוטי כהן, אם אנחנו נלך לסגר לילי והוא לא יעבוד, כשתרצו לעשות סגר מלא, לא יהיה אמון לציבור. אני חושב שאנחנו בדיוק באותו מצב. עשינו סגר כללי של שבועיים שלא עבד. מה יהיה עם אמון הציבור עכשיו? כמה שהמשטרה תאכוף ותיתן קנסות, אני חושב שזה לא לגמרי בידיים שלה. עמיחי, מאוד מתבקש כאן שתתייחס גם למתחים הפוליטיים שמביאים את העניין הזה, אבל אני רוצה לעשות איזושהי בדיקת מציאות רק עם פרופסור מבורך. הנוכחות החרדית בטיפול נמרץ מחלקות קורונה עומדת על כמה? רק ש... יש מעל 10%. אוקיי. יש היום גם ערבים, גם חרדים, גם כלליים. זה זולג. זה התחיל לפני חודש וחצי מערבים, אחר כך המשיך עם חרדים, ואז זלג לכולם. אני רק רוצה להגיד דבר אחד. כן. שאני לגמרי חושב שיש רגישות, אפילו מוצדקת, בצד החרדי, לעליהום עליהם, אבל יש גם רגישות גדולה מאוד בצד החיצוני, של הרגשה שהולכים לסגר בגלל ההתנהגות הזאת. ואנחנו חייבים למצוא דרך לעשות את הדברים ביחד, מוכרחים, כי זה אחרת, לא תהיה פה התנהגות ציבורית מספיק טובה. זה עניין של תקשורת, של אינפורמציה שלא עוברת כמו שצריך, יש איזשהו דיליי, או שזה פשוט חוסר אמון שיש מספיק אנשים שיש להם אינטרס אולי פוליטי להמשיך ולפתח. מה את חושבת? אני חושבת הדיליי בתקשורת היה בעיקר בהתחלה. זה כבר לא תירוץ. זה לא תירוץ. אני גם חושבת שפשוט אנשים באיזשהו מקום, זה כבר יותר מדי הרבה זמן, באמת כבר מותשים מהדבר הזה, זה עוד שבוע ועוד שבוע, וזה מדובר במשפחות גדולות, בבתים לא גדולים, רוב הלימודים לא עובדים דרך הזום, אין להם טלוויזיה, זה מאוד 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 קשה, זאת אומרת, לפעמים גם אתה חושב שזה הדבר הנכון לעשות, אבל בפועל מאוד מאוד קשה לעשות את הדבר הזה, ובמיוחד אם האווירה הכללית היא כזאת, היא רופפת. אז המנהיגות החרדית מנסה פשוט, מה, להמשיך להרוויח נקודות? המנהיגות, יש לדוגמה את הרבנים הספרדים, שממש אמרו בצורה מאוד מאוד נחרצת, לשמוע ולא לשחק עם זה. לסגור את מוסדות החינוך. והיו פלחים אחרים שבאמת... לא היה כל כך מסר חד וברור, ובאמת זה חלק מהבעיה. עמיחי. בהקשר הפוליטי, צריך להזכיר שבהצבעה, בממשלה על הסגר עצמו, שני שרי ש"ס, גם אריה דרעי וגם שר הדתות אביטן, בסופו של דבר נמנעו בהצבעה על הסגר. הם אמרו בפירוש, אנחנו חושבים שזה הדבר הנכון, אבל אנחנו לא יכולים להצביע בעד סגירת בתי כנסת ומוסדות לימוד חרדים. כי לא יצביעו להם? בתקופת בחירות, כנראה זה מאוד בעייתי בסופו של דבר, מבחינת השרים האלה להצביע, אבל זה גם משדר מסר מאוד בעייתי לציבור. כלומר, אם שני השרים של ש"ס בממשלה באים ואומרים, אנחנו לא יכולים להצביע בעד הסגר, מה זה משדר בסופו של דבר לציבור שלהם,
הוא אמור להתנהל בסגר על פי הנחיות, אבל בסופו של דבר שני השרים שמייצגים אותו בממשלה אומרים לו, אנחנו גם לא מצביעים בעד הסגר, כי זה סוגר את הדברים החשובים כפי שאנחנו רואים אותם, את בתי הכנסת ואת מוסדות החינוך. בסופו של דבר צריך לומר, הדבר שכל הזמן ריחף, ודיברנו עליו לא מעט, זה בסוף לא יצא לפועל, לא מעט דברים מבחינת האכיפה שקשורים לסגר, גם אותו מתווה כנסות שבגלל הפוליטיקאים, בסופו של דבר השרים החרדים שלא רצו כנסות גבוהים על מוסדות החינוך החרדים, גם אני זוכרים את תקופה של העוצר הלילי, שזה בחלק מהמקרים נפל. כלומר, יש לא מעט מקרים שהמפלגות החרדיות עצמם בממשלה הביאו חוסר אמון בתהליכים ובניסיונות למנוע את התפרצות המחלה, וסביר נח שזה גם חלחל אל הציבור. ואז המתכונת האפידמיולוגית לא הצליחה להיעזר בעזרים הדיפרנציאליים, שבעולם דווקא נראה שכן עבדו בלעצור נקודות התפרצות יותר מהר. רק שאלה האחרונה, אפרת, לפני שניפרד, ספרי לי קצת יותר בזווית האנשית החרדית, גם לקראת עוד שלב בסגר הזה ואחרי שנה, כשכל המשפחה נמצאת בסך הכל יותר בבית, ובתוך מגמה שראינו בשנים האחרונות של נשים שיוצאות ללמוד, וגם כפי שאת מנסה לקדם, להיות יותר פעילות בזירה הפוליטית, זאת עצירה מלאה, זה הליכה לאחור, או שדווקא יש מנהיגות שכונתית מקומית שרואים בנציגות נשית? יש יוזמות קהילתיות, עזרה לאנשים שנמצאים בבידוד וכולי, אבל כן אני מרגישה שאנחנו הולכים באיזשהו מקום אחורה, בגלל שהרבה מאוד נשים יצאו לחל"ת, וכשמדובר על משפחות שגם ככה מסתכרות לא סכומים גבוהים, והביטוח הלאומי לא משלם את מלוא המשכורת, זאת אומרת שכל 1,000 שקלים שבעצם יורדים מהמשכורת הם מאוד מאוד משמעותיים, ואני רואה גם את הפניות שפונים אפילו אלינו, שאנחנו לא ארגון שמתעסק באלימות, אנחנו מפנים, אני רואה הרבה יותר מקרים כאלה שפונים אלינו, ואנחנו בעצם נדרשות לדבר הזה. אני חושבת שאנשים במגזר נמצאות ככה על איזשהו סיר לחץ כרגע. אני מקווה שכל העניין הזה ייגמר בקרוב, כי זה לא הולך לכיוון טוב. 300%, כך דיווחו במוקדי הסיוע בכל הארץ, בפניות לסיוע בהקשר של אלימות בתוך הבית. תודה רבה. ואנחנו עכשיו מעבר לגבול, נורית יוחנן, כתבת הפלסטינים, מצטרפת אלינו, מה הסטטוס הקורונה וגם החיסונים ברשות ובעזה. נורית. שלום, לילה טוב. אז באמת, בעוד שאנחנו נכנסים לסגר, דווקא בעזה, מורידים היום חלק מההקלות, חלק מההגבלות הקורונה, אחרי ירידה קלה מאוד בתחלואה, בחמאס בעצם פותחים בשבוע הבא, יפתחו מסגדים, בתי ספר, בגלל נתונים קצת יותר מעודדים, עדיין יש שם כמעט 10,000 חולים פעילים, אבל בזמן האחרון, בימים האחרונים, החולים קצת מתווספים בקצב יותר איטי, ולכן הם מורידים חלק מההגבלות. ברשות הפלסטינית דווקא מעריכים את בשבועיים נוספים, בערך כמו אצלנו, את המעין סגר שלהם, חנויות שם סגורות וכולי. מה לגבי מדיניות המעברים במצרים? זהו, אז המעברים כרגע, נכון לשעה זו, למרות שאנחנו מתחילים ממש סגר בישראל בעוד כמה פחות משעה, אנחנו לא יודעים כרגע האם הסגר הזה יכלול בישראל, כולל גם כניסה של פועלים, זאת אומרת, האם פועלים ל-60,000 הפועלים שנכנסים בכל יום לישראל וחוזרים הביתה לשטחים יוכלו להיכנס או לא, זה עדיין לא ברור. ההחלטה הזו כנראה צריך להתקבל לפני יום ראשון, כי בסופי השבוע כמובן יש פחות, וביום ראשון באמת תגיע השעה שיצטרכו להגיד לאנשים, לפועלים, האם נשארים לישון בישראל כמו שהיה בסגר הראשון או לא כמו בסגר השני. כן, וחיסונים אמורים להגיע במהלך החודש, נכון? נכון, בעצם זו הבשורה אולי הכי גדולה שהפלסטינים מקבלים השבוע. בעצם אנחנו מפרסמים שיש תאריך להגעת חיסונים, להעברה של המשלוח הראשון של החיסונים לכלל האוכלוסייה. נזכיר שגל ברגר פרסם שישראל העבירה כמה עשרות חיסונים ממש בודדות לרשות הפלסטינית בחשאי, אבל עכשיו הרשות הפלסטינית חתמה בימים האחרונים בעצם הסכם עם החברה הבריטית שוודית על סיפוק הספקת חיסונים לכלל האוכלוסייה, ואלה צפויים להתחיל להגיע ב-25 בינואר, בעצם עוד כשלושה שבועות. כן, דיברנו כאן באולפן קודם על הסיטואציה של קורונה תחת עננת הבחירות, גם עכשיו מבחינת חמאס יש בחירות פנימיות, איך זה משפיע על ההתרחשות?
נכון, אז באמת בחמאס כבר כמה חודשים מנהלים בחירות פנימיות, ובתוך האירוע הזה קורה משהו מאוד חריג שבדרך כלל לא קורה, ואנחנו מדברים באמת על סיפור של איש חמאס לשעבר בדימוס, זאת אומרת כבר לא פעיל בזרוע הצבאית של הארגון, אבל בהחלט כזה שהיה שם הרבה שנים, מצטרף לחמאס בשנות ה-80, והוא עושה מעשה חריג, ובעצם בסדרת סרטונים בפייסבוק, כנראה על רקע הבחירות, מאשים את ההנהגה של חמאס, את בכירי ההנהגה, יחיא סינואר, המפקד מנהיג חמאס בעזה, ומי שמפקד הזרוע הצבאית בפועל מרואן עיסא, מאשים אותם בעצם בכך שהם מתעלמים מתוכניות של ישראל, שיש להם כשלים מודיעיניים, כשלים צבאיים, אפילו אומר שהם בעצם ידעו שיש משתף פעולה עם ישראל לפני כמה שנים בעזה, לא מנעו איזשהו אסון מבחינת חמאס שהביא למותם של 6 פעילי חמאס, ואני רוצה לראות לך קטע, אחד מהקטעים שמעוררים סערה בעקבות הדברים של אותו איש חמאס לשעבר. תם תשקיל לג'נה لمعرفة السبب وكشف ملابسات اغتيال واستشهاد الشهداء الستة لكن أيضا الفيتو الخاص بالأخ مروان عيسى منع من عقوبة أي أحد הדבר הזה באמת צריך להבהיר כמה הוא חריג. חמאס זה ארגון ממודר שבדרך כלל האנשים בו לא מדברים, אלא אם כן באמת זה יוצא בצורה מאוד מסודרת דרך הדוברים ודרך ההנהגה, וזה מישהו שככה יוצא נגד. ובאמת הדבר הזה, האשמות האלה ועוד האשמות שהוא תופל שם על מנהיגים בחמאס, בכירים בחמאס, מעוררים הרבה מאוד סערה ברשת. אפשר לראות את התגובות השונות, אם אנחנו נוכל לראות אותם על המסך, הרבה מאוד עוסקים בנאמנות של האיש, זאת אומרת שואלים האם הוא לוקה בנפשו, האם הוא אמין, האם אפשר לסמוך עליו, כאלה שגם חוששים לגורלו בעצם, אומרים האם הוא ייעלם אחרי הדברים האלה שהוא אומר. אנחנו באמת לא יודעים כרגע מה עלה בגורלו אחרי הפרסום הזה, הוא פרסם את הסרטונים האלה שלשום, מאז לא פורסם ממנו משהו חדש. וכמו שאמרת, הסבר למעשה החריג הזה באמת יכול להיות הבחירות הפנימיות שמתקמות ואמורות להגיע לסיאן במרץ, אפריל, עוד כמה חודשים. בעצם יש שם מאבק בין מנהיג חמאס הנוכחי אסמאעיל הנייה למי שהיה לא מזמן המנהיג לפני כמה שנים, חאלד משעל, והדבר הזה, המחנות האלה, יכול להיות שמישהו שמנסה להשתמש באותו איש חמאס כדי ניסיון ללכלך על ההנהגה, ככה על ראשי הזרוע הצבאית, לנסות להסיט אותם לכיוון אחד. כן. זה עולה בכאן אחד עם באמת דברים שמתפרסמים בימים האחרונים, גם כן ביקורת פנימית בחמאס, על כך שאין שם שיח אמיתי, שאין שם רפורמות, שצריך רענון של השורות, אז אנחנו רואים שגם עם זה חמאס מתמודד. רותי חונן, כתבת הפלסטינים שלנו, תודה רבה. תודה, לילה טוב. אנחנו עוד מעט נשוב ונעדכן לגבי הסגר שנכנס עוד 10 דקות לתוקף כאן, כלומר האכיפה שנכנסת לתוקף. אבל בואו נחזור ברשותכם אחרי יממה לתמונות המדהימות ששידרנו לכם כאן אתמול בשידור חי מארצות הברית של אמריקה. מיד נבדוק גם שם את הדופק. אבל קודם, תיעוד רגעי השיא של פריצת אוהדי טראמפ לבניין הקפיטול בוושינגטון ולספרי ההיסטוריה. Fraudulent election, but we can't play into the hands of these people. We have to have peace. So go home. We love you. You're very special. שלום יואב זהבי בתל אביב. שלום רומי. המהלך הדמוקרטי שהם ניסו לעצור לפני 24 שעות נמשך היום, בדרך להשבעה של ביידן בעוד שבועיים, אבל מה אתה יכול לספר לנו היום שלא ידענו אתמול על האירוע חסר התקדים הזה? תראי, עכשיו יוצאת הודעה ממשטרת וושינגטון, הם מספרים שהם עצרו 90 בני האדם באירועים האלה, שהתחלנו את היום הזה עם כמעט 70, עכשיו אנחנו מגיעים ל-90, וגם החלו בעצם להגיש כתבי אישום נגד 40 מהמתפרעים, כך מספרים בוושינגטון הבירה, ואנחנו קיבלנו דיווח ממש לפני חצי שעה, רומי, מהניו יורק טיימס, שמדבר על כך שטראמפ אמר ליועציו שהוא שוקל לחון את עצמו לפני סיום הקדנציה שלו בבית הלבן. עכשיו יש כאן תקדים. לא הבנתי.
כי כן, יש כאן תקדים, כי מעולם נשיא לא חנן את עצמו לפני סיום הקדנציה, ולא ברור אם זה בכלל אפשרי מבחינה משפטית, אז זה, זה לא שיש אישום כרגע נגדו או משהו כזה. אין שום אישום, לא, אין שום אישום נגדו, אולי הוא חושש שהוא יואשם למשל בהסתה, ראינו מה קרה אתמול. זה יש לו שבועיים להכין לעצמו חנינה מראש? זה מה שמדווחים כרגע, והשאלה שוב היא האם זה אפשרי בכלל רומי מבחינה משפטית. עוד עדכונים מהשעות האחרונות בעניין מערך ההבטחה, שבלי שום ספק כשל אתמול כישלון חרוץ. אנחנו מדווחים שצ'אק שומר, שהוא מנהיג הדמוקרטים בסנאט, אומר שיפטר את ראש מערך ההבטחה בסנאט. בצד השני בבית הנבחרים גם מדווח שראש מערך ההבטחה שלהם בדרך להתפטרות. אלו עדכונים הבולטים מהשעה האחרונה, ואני רוצה להשמיע לכם... גם נגיד, יש חששות שיש חומרים שנגנבו מבניין הקפיטול אתמול. יש חששות שיש חומרים מסווגים שנגנבו מבניין הקפיטול. כרגע מדברים על חשש, אנחנו לא יודעים אם אכן זה קרה, זה לא נשמע מופרך בכלל, גם תראי את התמונות משם שוב, אנחנו רואים את התמונות מהלשכות שם של המחוקקים, ואני רוצה להשמיע לך דברים שאמרה מפגינה שהשתתפה אמש בהפגנות אמש לכתבתנו, מאיה רחלין. היא מספרת שלא, היא לא התכוונה לפעול באלימות, וגם חבריה לא התכוונו לעשות את זה. הנה, מאיה שוחחה איתה היום, בואי נראה. How did I feel? This is how I feel. I'm so sad for our nation, but I am still trusting in our constitution to protect us. And we are not turning to violence. We won't turn to violence. That's not who we are. אזכיר, ארבעה הרוגים היו שם, נכון? כן, ארבעה הרוגים, וממש דיווח שמגיע עכשיו, בזמן שראינו את הסינק הזה, רומי, דיווח שאחד ההרוגים נמחץ למוות, זה דיווח שיוצא עכשיו בארצות הברית, יכול להיות מההמונים שניסו שם והצליחו למעשה לפרוץ אל תוך המבנה, ואנחנו זוכרים באמת את רגעי הפריצה האלה, כתבנו עמיחי שטן, ששוחחתי איתו לפני דקות אחדות, הוא שוחח היום עם חבר הקונגרס צ'יפ רוי מטקסס, הוא רפובליקני רומי, והוא אחד הראשונים שקרא לטראמפ לקחת מיקרופון ולבקש לעצור את הדבר הזה שראינו אתמול. הוא סיפר לעמיחי שטן על הרגעים, רגעי הפריצה של המפגינים, בזמן שהוא היה שם בתוך הקונגרס. הנה. One point, obviously, sometime into it, people started banging on the doors, and it was clear that there were people that were in and around the floor of the house. So we were hunkered down, getting in place to make sure that we were all safe. And then we eventually we moved out into an exit strategy to get out and move to a secure location. כן, עמיחי רק כאן איתנו באולפן, מה רצית לעשות? שאלת את יואב זהבי על מה חנינה, אז עכשיו ממש בדקות האחרונות מדווח שתובע של וושינגטון די-סי, אומר שהם שוקלים להעמיד לדין את טראמפ על הסתה, כלומר, יש לטראמפ ממה לחשוב בפני העמדה לדין, ולכן יכול להיות שזאת הסיבה שהוא מחפש את אותה חנינה, שתפתור אותו מאפשרות שיעמיד אותו לדין בגין הסתה בהמשך הדרך. כן, ועוד לא דיברנו על התיקון, 25, יש לנו עוד חוקרת ארצות הברית שממתינה. תודה רבה ליואב זהבי. בואו נעבור לוושינגטון, תודה יואב. נתן גוטמן, איך זה נראה שם עכשיו? שלום רומי מגבעת הקפיטול. השקט הושב כאן אתמול בלילה, כבר אפשר לראות המפגינים כבר לא כאן, אולי כמה תומכי טראמפ שמסתובבים עדיין באזור, אבל המהומות שהיו עברו וחלפו, הדמוקרטיה האמריקנית, אפשר להגיד במידה מסוימת, ניצלה. הנה מה שקורה עכשיו. מבחינה פוליטית, הספירה הסתיימה, האישרור של הקולות של האלקטורים בקונגרס הסתיים בשעת לילה מאוחרת אמש, אחרי שהמפגינים פונו מהמקום. ג'ו ביידן הוכרז כנשיא הבא של ארצות הברית, ועל כך אין יותר ערעור. במקביל, יש גם ניסיונות לברר איך קרה המחדל ההבטחתי הזה, שאפשר למאות ואולי אלפי מפגינים להיכנס אל תוך גבעת הקפיטול ולשבש את עבודת הדמוקרטיה האמריקנית. מנהיג הדמוקרטים כבר מדבר על פיתורי האחראי על ההבטחה בקפיטול. יש גם שאלות מי נתן להם את ההוראה שלו לעצור את המפגינים בצורה יותר תקיפה. כל הדברים האלה יתבררו בימים הקרובים. כרגע השקט נשמר. מצב החירום אגב בוושינגטון יימשך עד אחרי השבעתו של הנשיא ג'ו ביידן ב-20 בינואר. תודה רבה, נתן. נשיא ארצות הברית הנבחר ג'ו ביידן גינה גם הערב את האלימות בגבעת הקפיטול אתמול, וסיפר על תמונה אחת שקיבל היום מנכדתו, תמונה שהשאירה אותו בלי מילים. She sent me a photo of military people in full military gear, scores of them lining the steps of the Lincoln Memorial because of protests by Black Lives Matter. She said, "Pop,
This isn't fair. No one can tell me that if had been a group of Black Lives Matter protesting yesterday, there wouldn't have been, they wouldn't have been treated very, very differently. כן, שלום, דוקטור רוני רגב. היי. חוקרת היסטוריה של ארצות הברית מהאוניברסיטה העברית. גם את הבחנת בפער הזה, כמובן, מאוד הרבה מיליוני אמריקנים. כן, קשה שלא. זאת אומרת, זה היה, אפילו לא צריכים לחכות יותר מדי חודשים בשביל לראות את זה. היו לא מזמן, כמה חודשים אחורה, הפגנות בוושינגטון די-סי, והיו ערוכים אליהם. אף אחד אפילו לא ניסה להסתער על גבעת הקפיטול, אבל היו שם חיילים חמושים ומוכנים. וזה, זאת אומרת, בדיוק כמו שג'ו ביידן אומר, גם קמלה האריס התבטאה בקשר לזה היום. זה מאוד ברור שזה קשור בעובדה שהמפגינים שהיו שם, זאת אומרת, אני חושבת שגם יצא דיווח ממשטרת וושינגטון די-סי, שאמרו, לא היו לנו שום התראות או חששות שינסו לפרוץ את, לפרוץ לקפיטול. אז בעצם, זאת אומרת, זה די מראה שלא חוששים מהאוכלוסייה הזאת. לא חושבים או לא חושבים שצריך לחשוש מהם. גם לא ראינו יותר מדי אלימות מולם, נתנו להם להרבה מהם לצאת אחרי זה די בשקט. כן, יש פה הבדל מאוד מאוד ברור. זה יכול להיות אירוע מכונן גם במובן של איזשהו שינוי פרדיגמה בהקשר הזה, רוני, להערכתך? מה, ביחס למפגינים? למשל? אני לא יודעת. יש התבטאות של ראש המשטרה בשיקגו היום, שטוען שהוא בכלל לא ראה שום התפרעות אלימה בוושינגטון די-סי אתמול. שזה היה בסך הכל אנשים שמוחים על מה שהם רואים כהפרת הזכויות שלהם. זאת אומרת, הוא קורא להם מפגינים שקטים. אז אני לא בטוחה. אני מניחה שבשבועות הקרובים זה יהיה שינוי. זאת אומרת, אני מניחה שבשבועות הקרובים יהיו מוכנים לעוד הפגנות כאלה, אבל אני לא יודעת אם לטווח ארוך אפשר לצפות לזה. זאת אומרת, זה לא משתנה כבר 100 שנה. אני לא בטוחה שזה ישתנה בקרוב. טוב, לא חשבתי שאני אשאל אותך גם את השאלה הבאה, אבל בכל זאת הערכה שלך בהקשר של טראמפ ביום שאחרי, הדחה, חנינה, או שפשוט ננשום עמוק עד ש-20 בינואר יגיע, ואז נראה. אני... קשה לי לראות שהדחה באמת תקרה. זאת אומרת, זה תהליך מאוד מאוד מורכב, צריך רוב של שני שליש, זאת אומרת, גם בשביל התיקון ה-25 שמדברים עליו, גם בשביל משהו אחר, צריך רוב די גדול בסנאט ובקונגרס, ואני לא רואה גיוס של רוב כזה של רפובליקאים בטווח כל כך קצר. זאת אומרת, זה מאוד יפתיע אותי אם זה יקרה. חנינה שהוא ייתן לעצמו, זה לא יפתיע אותי, אבל שוב, מדובר בעניין משפטי מאוד סבוך. אף אחד לא באמת יודע אם הוא יכול, ואם הוא יכול באיזה היקף, אבל אני חושבת שהפסקנו להיות מופתעים, זאת אומרת, צריך היה להיות, להפסיק להיות מופתעים מטראמפ כבר מזמן, אז גם עכשיו, לגבי חנינה לעצמו, זה בטוח, לא צריך להפתיע אם הוא ינסה. רוני רגב, תודה רבה שבאת לאולפן שלנו הלילה. נהיה בקשר כמובן, לנסות להבין דרכך עוד כמה דברים על האומה האמריקנית. לילה טוב, תודה. לילה טוב. אנחנו עכשיו ממש חצי דקה לפני חצות, לפני כניסת תוקף האכיפה של הסגר השלישי על מדינת ישראל. בואו נראה מי מהכתבים שלנו בשטח זמין, איתי שיקמן באשקלון. משהו משתנה סביבך? טוב, המחסום היה שם כבר קודם. כן, טוב, סגר שלישי פלוס, אנחנו שמחים להכניס אותו כאן יחד איתך, רומי. אז יש פה קצת פחות תנועה של רכבים, המחסום עדיין פה. פחות רכבים שעוברים כאן בשעת לילה שכזאת. בעיקר, אגב, אנחנו נמצאים לא רחוק מבית החולים ברזילי פה, החלפת משמרות, אז יש פה לא מעט אנשי צוות רפואי. אבל מה שאנחנו צפויים לראות ומקווים בעיקר לראות, זה שהמחסומים הללו שהמשטרה פורסת, שיהיה להם כמה שפחות עבודה. אנחנו לא רוצים לראות עומסים בכבישים. אנחנו מאוד מקווים שבסופו של דבר המטרה של הסגר הזה תופנם על ידי האזרחים עצמם, ושהם בסופו של דבר יישארו בבית, למעט מי שבאמת חייב לצאת לצורך חיוני, בין עם עבודה ובין עם צרכים חיוניים אחרים. זה מה שמקווים גם במשטרה, ואנחנו גם, שוב פעם, אנחנו רואים פה את הרכבים שעוברים, השוטרים כאן בודקים רכב ורכב, והמטרה, אבל בסופו של דבר, רומי, למרות שבאמת המטרה של המשטרה היא לעמוד כאן ולהראות נוכחות, המשטרה לא תוכל להיות בכל מקום ברחבי הארץ. בסופו של דבר, האחריות כמובן עלינו האזרחים. עכשיו השעה 12 בדיוק, אנחנו
נכנסנו לתוך הסגר השלישי, נקרא לו סגר שלישי פלוס סגר שלישי מעודק, תקראי לו איך שתקראי לו, אבל בשבועיים הקרובים לפחות תמונת המצב בשטח אמורה להיות שנראה לא מעט נוכחות משטרתית, בתקווה להיענות אזרחית מצד כלל האזרחים כאן במדינת ישראל, רומי. כן, אני מנסה לספור את השניות שם, להשוות כמה זמן עוצרים מאחוריך בהשוואה לדיווח הקודם שלך, ואני אשאיר לך לעשות את זה יותר מקרוב, תוך שמירה על הפרטיות כמובן של האנשים שנמצאים שם. תודה רבה. איתי, משה, בדיוק דיברנו על, על הדילמה הזאת של המשטרה לא באמת יכולה לאכוף את הכל, והאמת הוא אמר, תקריא לזה איך שתקריא, אני לא רוצה לקרוא לזה סגר, אני בעיקר רוצה לדבר על אסטרטגיית היציאה. כן. קודם כל, להתחבר לסוף הדברים של איתי, okay. ומה שאת אמרת לו, על זה שהמשטרה נמצאת יותר. קודם כל, מבחינת המשטרה, אנחנו במבצע, אחריות מנצחת, זה השם שלו. אחריות מנצחת. שהתחיל ביום ראשון שעבר, בשעה 5 אחר הצהריים, והוא נמשך. במהלכו, זאת אומרת, לפני ממש דקה או שתיים, הוחמרו ההגבלות. אבל אנחנו באותו מבצע, באותו סגר שלישי, אומרת המשטרה, אנחנו נאכוף יותר כי יהיה לנו יותר קל, בגלל שברגע שמותר לצאת לבתי ספר ואלי עבודה וכולי, הרבה יותר קשה למשטרה לאכוף. ולכן מבטיחים במשטרה נראה יותר כנסות. איפה בעיקר זה יפגוש את האזרחים? בדיוק במחסומים, בדיוק על מה שאיתי אמר, המשטרה מנחה הערב את השוטרים במחסומים, לתשל יותר לעומק את הנהגים, כזה לא, לאן אתה נוסע, אוקיי, ביי, אולי לדרוש הוכחות, לוודא עם כל הנוסעים במכונית, לא, זאת אומרת, לא לשאול רק את הנהג, אלא אם יש נוסעים נוספים, זאת אומרת, להחמיר את הבדיקות במחסומים, זו ההנחיה שיוצאת היום לשוטרים, וזה בעצם אולי החידוש הכי משמעותי שאנחנו נראה, שרוב האזרחים יתקלו בו בשבוע, שבועיים הקרובים מבחינת האכיפה. טוב, בוא נעשה בדיקה קצרה לגבי איך זה מתקבל בתל אביב. דניאל אלעזר, חזרה אליך. כן, 12, חוגגים כמעט את הסילבסטר. לא, האמת שכבר הגיעו לכאן כמה צעירים אחרי שמקודם הם התפזרו. בדקנו מקודם עם חלק, אם בכלל הם מבינים מה המשמעות עכשיו של ההחמרה. לא כולם, האמת, אני חייב להגיד לך שיודעים כל כך מה ההבדל בין מה שהיה לבין מה שיהיה. מאוד יכול להיות שזה ישפיע גם על האכיפה. שמענו את מה שמתוכנן מבחינת המשטרה, לפחות מחר, בטח בטווח הקרוב. אני מבין שבתל אביב אנחנו כן נראה שוטרים שמפטרלים רגלית וגם בניידות ויחפשו אולי עסקים והתקהלויות. ככה שזה קורה גם בתוך העיר ולא רק במחסומים בכבישים. הבין עירוניים. שוב, הכוונה היא כן להחמיר, כן להרתיע, בשביל שהפעם לפחות הסגר הזה באמת ירגיש כמו סגר ולא רק ישמע ככה. כן, כבר אנחנו מדברים על, על כרוניקה של סגר ידוע מראש, אז גם תוך כמה ימים יש כתבה שלך על המסיבות המחתרתיות, ואנחנו כבר מכירים איך, איך זה מתנהל. תמשיך להישאר שם כמובן עם היד על הדופק, בתקווה שתהיה הענות לסגר ובעיקר מניעה של התפשטות הנגיף. תודה רבה, דניאל, בינתיים. חזרה אליך, מיכאי, התאריך הוא 21 בינואר, נכון, אבל נראה לי תחת כל עץ רענן כבר מוסיפים עוד שבוע אחד לפחות. נכון, אם את שואלת היום את בכירי משרד הבריאות, הם אומרים לך, ברור שנצטרך יותר זמן, אבל אם את מסתכלת אגב על נתוני הימים האחרונים מבחינת תחלואה, יש גם ירידה במספר המאומתים היומי וגם ירידה במספר החולים החיוביים, אותו אחוז חיוביים. ולכן ייתכן שהסגר המחורר הזה אולי כן יש לו, למרות הכל איזו הצלחה מסוימת, צריך לראות איך המגמה הזאת נמשכת בימים הקרובים, ולכן אם באמת הסגר אולי המחורר שכולנו אמרנו שלא יעיל בעליל, בסופו של דבר כן עוזר, יכול להיות שבסופו של דבר כן נראה פה סגר אמנם הדוק, אבל רק לשבועיים, ובסופו של דבר גם בשבועיים האלה, לא מעט מהאוכלוסייה הבוגרת בישראל באזורי הסיכון יקבלו גם את החיסון השני, ולכן בעוד שבועיים, גם אם לא נחזור לשגרת קניונים ומופעי תרבות, אי אפשר לפחות לדבר על חזרה חלקית של מערכת החינוך, אולי חנויות הרחוב, שגרה מסוימת כאמור, ולא המשך המצב הנוכחי שאנחנו נכנסים אליו עכשיו. את מזכירת את מערכת החינוך, אז החינוך המיוחד ממשיך לפעול כרגיל. תעדכן אותנו אולי לגבי החיסונים במערכת החינוך, עיריית תל אביב ובית חולים איכילוב חטפו על הראש ממשרד הבריאות, על זה שהיה להם חשוב לחסן את כולם. חל שינוי במדיניות הזו. נכון, אז גנץ ונתניהו הודיעו היום חגיגית, שבעצם סיכמו שה...
קבוצה של המורים תתקדם קדימה בסולם התיעדוף, כלומר, הם יחוסנו הרבה יותר מוקדם ממה שתוכנן בתחילה, אבל משרד הבריאות מהר להוציא הודעה אחר כך, שזה עדיין צריך לעבור את ועדת החיסונים, שהיא צריכה לקבל את ההחלטה בנוגע לתיעדוף, אבל כולם בסופו של דבר מכוונים כרגע שכן, המורים, עובדי ההוראה, הגננות, כל מי שבעצם מערכת החינוך, התיעדוף של החיסונים שלו בהחלט יוקדם, ואם אכן בשבוע הבא יגיעו מנות באמת משמעותיות של חיסונים לישראל, באמת יהיה ניתן לקדם את החיסון של עובדי ההוראה בישראל, ולאפשר בסופו של דבר פתיחת מערכת החינוך, גם אם זה בצורה, מבחינת חיסונים בצורה חלקית, אבל כן לפחות שהמורים תהיה להם הגנה מסוימת כשאנחנו פותחים את מערכת החינוך. פתחנו עם הכותרת של ראש הממשלה שמבטיח לחסן את כל אזרחי מדינת ישראל עד לפסח, ובעניין הזה של החיסון הזכרנו גם את הדאטה של פייזר, מאוד מאוד כדאי בגלל שקופות החולים שלנו כאן אוספות מידע. בואו נדבר רגע על האתיקה של זה, ואחר כך על היעילות גם בעזרתך, פרופסור מבורך. עכשיו, לפחות על פי הודעת, נכון, אז בואו נדבר רגע על מה ההסכם הזה. בעצם ההסכם על פי ראש הממשלה, שפייזר תביא לישראל יחסית מוקדם את החיסונים גם בכמויות, בתמורה ישראל תעניק למה שנקרא גישה למידע של ההתחסנות בישראל. עכשיו, לפחות על פי משרד הבריאות, מדובר בנתונים שאנחנו נחשפים אליהם, בדרך שגרה, כלומר, התמותה, נתונים באמת שאנחנו רואים כמעט על בסיס יומי, וגם אם יעברו נתונים נוספים, הם יהיו אנונימיים לגמרי. זה כאמור פרטי ההסכם שלפחות אנחנו יודעים עליהם כרגע. יכול שככל שיעבור הזמן נגלה פרטים נוספים, אבל כאמור ההסכם הוא שפייזר רוצה ללמוד על ישראל כמודל מדינה מתחסנת, ולכן אנחנו נעביר לה נתונים סטטיסטיים, לא נתונים אישיים על אזרחים, לא נתונים שלך, לא נתונים של משה, אלא נתונים כלליים על האזרחים. כך נתונים שלי תביא חיסון רק. אלא הנתונים הכלליים, כאמור, כן. זה הפרטים שלפחות על פי משרד הבריאות, זה מה שהוא עבר לחברה. אז אני לא יודעת, משה סינן פה מתחת למסכה, רק שיביאו חיסון, שיקחו את הפרטים. פרופסור מבורך, בוא תאיר את עינינו לגבי הפרטים שלא ידועים על ההסכם הזה, ועל החשיבות שלהם גם על הפרטיות שלנו ועל הבריאות שלנו. כן, אנחנו תמיד מאוד זהירים בהעברת מידע רפואי כזה או אחר. אני מתאר לעצמי שהמידע יהיה אנונימי לחלוטין, אבל הוא ייתן תמונה של העשורים שהתחסנו, המהירות שהתחסנו. יש לנו פה שיטה פנטסטית, דיברנו עליה, קופות חולים, תראו מה קורה בצרפת, שהתחסנו מאות אנשים בלבד, כשהבעיה העיקרית זה לא רק ההתנגדות הצרפתית, אלא גם בעצם חוסר יכולת לוגיסטית, כיוון שהרפואה הצרפתית בנויה על רופאים פרטיים שמקבלים החזרים, ואין להם מערכים כאלה. ומהבחינה הזאת, באמת פייזר ראתה שיש לה פה מכרה זהב, כן. והיא דרשה את שלה. זה אומר משהו, התארגנות גם מבחינתכם עכשיו, אבל זה חזר לקופות החולים, אז זה אומר שיחזרו לחסן יותר בבתי החולים גם? אני לא יודע, אני לא מכיר את כל הפוליטיקות. זה עוד לא נכנס לסיסטם. כן, אבל זה גם יחסית מעט, הבתי חולים מחסנים יחסית מעט לעומת הקופות החולים. צריך לומר אבל שבאמת זו שאלה טובה, כי אם כיום אנחנו עומדים על 150 אלף מתחסנים ביום, אם יתחילו לקבל את המנה השנייה, 150 אלף ביום, תוסיף לזה עוד מנה ראשונה שרוצים, גם בסדר גודל מאוד, בקצב מאוד מסוים, האם ישראל יכולה לעמוד בסדר גודל של 250 אלף מתחסנים מדי יום, או 300 אלף מתחסנים, זו כבר שאלה אחרת, גם בין היתר בטח שאלה של כוח מהיר, אדם. בחישוב מהיר שכולם מתחסנו עד סוף מרץ, נדמה לי זה משהו כמו 100 אלף, כן. צריך להישאר על הקצב. אני חושב שזה גם קצב פנטסטי, לא צריך להיות גרידי. כי זה באמת הבעיה הגדולה של המבוגרים, תיפטר תוך 500,000 מחוסנים נוספים. כן, ובעיקר להגיע לאותם מרותקי בית, שזה עוד לא קרה. כן. פרופסור מבורך, תודה רבה לך. לילה טוב, תודה רבה גם עמיחי שטיין, משה שטיינמנץ. סגר מועיל. תודה רבה. הגענו לתחזית. התחזית בחסות. The Gato is back. Gato Negro. הביטחון שבחרנו בבית נכון. בית דיור מוגן, בית בלב, פתח תקווה. מחר וביום שבת יהיה חמים יחסית ובהיר. בראשון התחממות נוספת יהיה חם יותר ממה שאמור להיות בשבוע השני של ינואר. כך זה ירגיש כנראה עד אמצע השבוע הבא. בשלב הזה הגשם והסגר לא הולכים יחד. התחזית בחסות. The Gato is back. Gato Negro. הביטחון שבחרנו בבית נכון. בית דיור מוגן, בית בלב, פתח תקווה. זה
זהו, סיימנו את חלקנו בהזנקת הסגר הזה ביום ובשבוע שלכם. זה דף הפייסבוק שלנו, חפשו רומי נוימרק בעברית בפייסבוק, כתבו לנו שם. את התוכניות המלאות אפשר לראות מההתחלה ביוטיוב, ומערכת כאן חדשות מעדכנת בכל ערוצי הדיגיטל, 24 שעות ביממה, וגם כמובן בכאן רשת ב'. אנחנו ניפגש כאן שוב ביום ראשון, סוף שבוע שקט, שבת שלום. לילה טוב לכולכם.